ישר, עכשיו נמוך, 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 תרד גובה, כן, ותשמור קו ישר, מה הבעיה? מה אתה עולה יורד, נו, מה אתה עושה צחוק? תראה איזה גובה וואלה. אתה מלחיץ אותי. יגמר לי הפילים, נו כבר. פעם, המון שנים הייתי ילד, היה לי מצלמה עם 8 מילימטר. מה, עם המקפיץ? לא, לא, מצלמה. וידאו? כן, וידאו, זה היה כזה עם קסטה. של 4 דקות, בלי קול, לא היה קול, סופר 8. אני צריך לשלוח את זה לפיתוח בגרמניה. שם אתה מצלם בקמצנות. יאללה, נו. אבל למה אתה עולה יורד? שמור קו ישר. אופה. כמעט עשית בור במסלול.